מי שמכיר את מבקשי המקלט, מי ששמע את הסיפורים שלהם, יודע שאלה סיפורי זוועות של אנשים שבאמת ברחו מזוועות, מטיהור אתני, משעבוד. אלה אנשים שעברו מסע פליטות בלתי אפשרי, שבדרך רבים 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 נרצחו, נאנסו, עונו, הצלקות נשארו עדיין עד היום על נפשם. האסון הגדול הוא שעד היום, ב3-4 שנים האחרונות, ישראל גירשה 20,000 מבקשי מקלט. אלה אנשים שיכולים לספר סיפורים שאף אחד לא מאמין. אף אחד לא מאמין שהם קורים, והם קורים ברגע זה. הממשלה הזאת לא יכולה לעשות את זה, אין לה מנדט ציבורי לעשות את זה. אסור לה לעשות כזה דבר. ותשמיעו קול חזק, אל תעצמו עיניים. זה לא יכול לקרות במשמרת שלנו. יש פה בסך הכל 35,300 איש. ישראל יכולה לקלוט אותם. כמובן שלא על חשבון תושבי הדרום. אחריות ממשלתית על תושבי הפליט. מיליון וחצי יכולות, תטפלו כבר בשכונות. לא הומנדה, לא הומנדה, הסכמו פרופגנדה. ובג"ץ אמר שנכון לעכשיו הוא מאפשר שזה יקרה, ואנחנו רוצים להשמיע את הקול שאנחנו לא מאפשרים שזה יקרה. הממשלה מאוד הצליחה לפצל בינינו, ושזה יהיה או שאתם תומכים במבקשי מקלט, או שאתם תומכים בתושבי דרום תל אביב, ויש הרבה הפרד ומשול. תהיה הגיוני, תהיה כמו שאר העולם המערבי, תני מעמד פליט למי שזה מגיע לו. זה לא צריך לבוא על חשבון תושבים בישראל, צריך לדאוג לכולם. בדיוק כמו שמזניחים את העניים אצלנו, אנחנו בתחתית הרשימה של ה-OECD בעוני, אנחנו גם בתחתית הרשימה של טיפול בפליטים, זה אותו דבר, זו תוצאה של אותה מדיניות. אני מרגישה שיש לנו כוח רב בידיים, סטודנטים הובילו בעבר מאבקים, ואני חושבת שזה גוף עצום עם הרבה מאוד אנשים צעירים, עם כוחות ויכולות שיכולים להחליט שהם מפנים את עצמם למאבק הזה. זה יקרה, זה יקרה, את יוג'י זו ולכבים!